בחג סוכות. טו, שין, עין, א', זה קורה. כל צלילי חנינה שבע בונה סוכה. אז אצלנו בצלילי חנינה שבע, בקומה 9, דירה 34, ליד אקווריום הרתגים, בגג, משפחת שלום בונה סוכה. אמא ומייק אוגוסטין בנו את הסוכה. כן, שלום עלי, דיגרת. וואה, הכל פה מוכן, צלחות, סכום. בסוכות תשבו שבעת ימים. סדרת החוויות של משפחת שלום בסוכה שלה. טו, שין, עין, אלף.